אני רוצה לדבר על הנושא של, נושא של תפילה. דיברנו על זה אין ספור פעמים, אבל ננסה לתפוס איזושהי נקודה שהיא מבט כללי על תפילה. כמובן שזה לא הכל, אבל זה נגיעה, נגיעה, וזה דברים שכבר דיברנו עליהם אי פה אי שם, אבל עכשיו ננסה את זה ככה יותר ממוקד. אמר רבי יהושע בן לוי, זה מופיע גם בגמרות, וזה מופיע גם במדרשים. אבות הראשונים התקינו שלוש תפילות. אברהם תיקן תפילת שחרית, יצחק תיקן תפילת המנחה, ויעקב תיקן תפילת ערבית. זאת אומרת, יש איזשהו משהו שהוא תקנה של האבות הקדושים. היה צריך את אברהם אבינו לתקן תפילה. יצחק לתקן תפילה, יעקב לתקן תפילה. אבל אתם יודעים שאם נקפוס קבוצת אנשים, איזה שתהיה בעולם, לא משנה אפילו גם לא יהודים, יהודים ושאינם יהודים, אנחנו נשאל אותם, סליחה, קרה לכם פעם שהתפללתם? למעלה מ-90% יגידו שכן. תפילה לא כבר נדע משהו דווקא מסידור, זה משהו בקשה מהלב, זה יכול להיות, לא משנה מה. תפילה זה דבר שהוא מאוד אינטואטיבי, הגמרא הירושלמי בא ואומר, שגנב, הוא בא במחתרת, גנב אפו מחתרת, כשהוא בא במחתרת, אתם יודעים מה זה גנב שבא במחתרת? גנב שבא במחתרת זה גנב שמגיע עם רצון לגנוב, אבל הוא לוקח בחשבון שעלולים לתפוס אותו, ואז אם יתפסו אותו, הוא ייאלץ להשתמש בכוח ואפילו מוכן להרוג. לא כי הוא רוצה להרוג, אלא הוא לא רוצה להתאפס. אז הוא יהיה מוכן אפילו להרוג. זאת אומרת, זה אחד שהוא ודאי גנב, גנב, חשוד על הממונות, אבל זה גם אחד שהוא גם כן קרוב לרצח, ומוכן לרצוח גם. אז הגנב, כשהוא ככה במחתרת, ככה הוא מגיע, באמצע, פתאום הוא שומע איזה רשרוש. מה הוא עושה באותו רגע? אומר ירושלמי, הוא מתפלל. בורא עולם תעזור שלא יתפסו אותי. זאת אומרת, הוא הולך לעבור על שתי דיברות מעשרת הדיברות, הלא תגנוב והלא תרצח, והוא מתפלל להשם שיעזור לו. תפילה זה דבר שהוא מאוד אינטואיטיבי, דבר שהוא בנפש של כל בריאה, כל בריאה. אנחנו יודעים מחזל שאפילו הבעלי חיים מתפללים. אבל בני אדם, באשר הם בני אדם מתפללים, מה זה האבות הראשונים התקינו תפילה? הם ציו את המושג הזה שנקרא תפילה? מה, עד אברהם לא התפללו? התפללו, בטח שהתפללו. מה הדבר המחודש בתקנה הזאת של תקנת האבות? הרמב״ם, כשהוא מדבר על מצוות תפילה, אז שיטת הרמב״ם, שמצוות עשה מהתורה. מצוות עשה מהתורה זה להתפלל בכל יום. שנאמר, ועבדתם את השם אלוקיכם. מפי השמועה, אומר הרמב״ם, זאת אומרת, זה מסורת חכמים, איזו עבודה שבלב זו תפילה. לעבוד את השם, איפה עובדים את השם? בלב, בכל לבבכם. עבודה שבלב זו תפילה. זאת אומרת, בתורה הצטווינו להתפלל. כמה צריכים להתפלל? תפילה אחת. תפילה אחת ביום, תפילה אחת בשבוע, תפילה אחת בחודש, תפילה אחת בחיים. לתורה לא כתוב כמה פעמים. פעם ביום. פעם ביום, איזה אורך תפילה? שום דבר. אדם יכול לקחת כוס קפה ביד ויגיד, השם תעזור שזה יהיה כוס קפה טוב. תפילה. וזה מצווה תפילה, התפלל, התפלל, ביקש בקשה, הוא רוצה. זאת אומרת, תפילה, אומר הרמב״ם, זה מהתורה. מצווה תעשה מהתורה זה להתפלל. חיוב מצווה זו שיהאדם מתחנן ומתפלל בכל יום. אדם צריך להתפלל, להתחנן, לבקש משהו. וצורת התפילה היא, מגיד שבחו של הקדוש ברוך הוא, ואחר כך שואל צרכיו, הדרך איך מתפללים, זה כמו שילד נכנס הביתה ככה, כמו רוח שערה. אני רעב. אומרים לו, קודם כל אומרים שלום, קודם כל אומרים, אמא, מה נשמע? אחרי זה, אמא, אני רעב, אפשר בבקשה לאכול? זה לא ישר, אז גם אדם מבקש מבורא עולם משהו, לפני כן מגיד שבחו, יש צורה איך מתפללים. אבל מה זה התפילה? בקשה. זה תפילה, זה עיקרה של התפילה. אם היה רגיל, מרבה בתחינה או בקשה, ואם היה ערל שפתיים, מדבר כפי יכולתו. אם אדם יודע לבדל, לדבר טוב עם בורא עולם, שדבר, יבקש הרבה, שיתפלל כמה שיותר.
כי אין איזשהו נוסח מהתורה לתפילה. תפילה זה בעיקר בקשה. אתה יודע, זה מתפלל הרבה, תפלל הרבה, אתה לא מסוגל, תפלל קצת. כיוון שגלו, אני קורא לכם את הרמב״ם בקצרה, בדילוגים. כיוון שגלו ישראל בימי נבוכדנצר הרשע, בחורבן בית ראשון, נתערבו בפרס ויוון ושאר האומות, ונולדו להם בנים בארצות הגויים, ואותם הבנים נתבלבל שפתם, והייתה מעורבת מלשונות הרבה. פחות ופחות השתמשו בלשון הקודש, ויותר ויותר השתמשו בלשונות לעז, לא כל כך ידעו לדבר לשון יהודית כדי הצורך, כפי הצורך. ואינם מכירים לדבר יהודית, הכוונה לשון הקודש. ומפני זה, כשהיה אחד מהם מתפלל, תקצר לשונו לשאול חפציו או להגיד שבח הקדוש ברוך הוא בלשון הקודש. עד שיערבו עם הלשונות אחרות. לא היה ברירה, אנשים לא ידעו לדבר לשון הקודש כראוי, אז הם ירבבו בתוך התפילה שלהם גם קצת צרפתי, קצת ערבי, קצת יידיש, כמו נשפות אחרות. כיוון שראה עזרה ובית דינו כך. עזרה הכוונה עזרה הסופר. עזרה הסופר זה תחילת תקופת בית שני. עמדו ותקנו להם 18 ברכות על הסדר, וזה תפילת 18 שלנו. הם עמדו ותקנו נוסח של 18 ברכות. שלוש ראשונות שבח להשם, שלוש אחרונות הודיה, תודה רבה, זה מודים, ואמצעיות יש בהן שאלת כל הדברים שהן. וה-12 ברכות האמצעיות, כל הבקשות שצריך, כל הבקשות, אומר הרמב״ם, כמו אבות לכל חפצי איש ואיש ולצורכי הציבור כולן. כל הבקשות שאדם יכול להיות שהוא יצריך אי פעם, וכל הבקשות שהציבור כציבור צריכים, הכל כבר בתוך התפילה. חז"ל ידעו לתקן עזרא ובית דינו, איך אומרים, הכניסו בתוך הנוסח את כל הדברים שאדם יכול אי פעם להיות צריך, באופן פרטי ובאופן כללי. כדי שיהיו ארוחות בפי הכל, וככה כולם ידעו לדבר, וילמדו אותן, ותהיה תפילת אלו העלגים, אלה שלא יודעים לדבר לשון הקודש כראוי, תפילה שלמה כתפילת בעלי הלשון הצחה. ומפני עניין זה תקנו כל הברכות והתפילות. לכן תקנו את כל נוסחי התפילות, כי אנחנו לא יודעים לתפלל להתפלל, לא יודעים לדבר, לא יודעים כלום. אז תקנו לנו נוסח. ואז נהיה בעצם הדבר הזה שיש פתאום לתפילה, יש צורה, יש נוסח. תפילת 18. זאת אומרת, מהתורה, העיקר לבקש משהו. העיקר לבקש משהו. כן, אישה קמה בבוקר, יש לה, איך אומרים, לטפל בילדים, לשלוח אותם בבית ספר, היא צריכה בעצמה ללכת לעבודה או שכן או שלא. היא לא יכולה עכשיו להתפלל תפילה ארוכה. לא יכולה. מצד שני, רוצה כוס קפה. רוצה לאכול משהו, לשים משהו בפץ, קצת אנרגיה שיהיה לה. אבל אסור לאכול לפני התפילה. אז ההצעה הייעוצה, תתפללי משהו. תבקשי בקשה קלה מבורא עולם, אז את עיקר עניין התפילה כבר התפללת. זה נכון, עדיין יש את התקנת חכמים להתפלל תפילת 18. בסדר, זה אחר כך תתפללי. אבל את עיקר התפילה כבר התפללה. וכן תקנו שיהיה מניין התפילות כמניין הקורבנות, שתי תפילות בכל יום, כנגד שני תמידים, יש תלמיד של שחר, תלמיד של בין הארבעים. תפילת ערבית זה כנגד כנגד האיברים שהיו נשרפים על המזבח כל הלילה, לא הקריבו בלילה קורבנות, אבל כל הקורבנות, מהצבר של קורבנות מהיום, אז היו נשרפים על המזבח כל הלילה. אז כנגד התפילת ערבית, ימים שיש בהם מוסף, שמקריבים בהם קורבן מוסף, אז תקנו לנו תפילת מוסף, כנגד קורבן המוסף, תפילות כנגד הקורבנות. יום הכיפורים, הוא מוסיף הרמב״ם, שזה יום התענית, הוסיפו תפילה חמישית, תפילת נעילה, יש לנו ערבית, שחרית, מנחה, מוסף ונעילה, תפילת הנעילה, לפני שננעלים השערים, עוד תפילה אחת, תפילה, חמש תפילות. תפילות אלו, אומר הרמב״ם, אין פה חטין מן, אבל מוסיפין עליהם. התפילות האלה אסור להוריד מהמילים. יש נוסח קבוע. כל העדה ועדה כפי מנהגה. לא מזיזים תג. אסור לשנות. אבל להוסיף אפשר. להוריד לו. להוסיף אפשר. אם רצה אדם להתפלל כל היום כולו הרשות בידו, מי שרוצה להתפלל כל היום, תפלל, למה לא? אבל שלוש ראשונות ואחרונות, שלוש ברכות ראשונות של 18, ושלוש האחרונות של 18, אין מוסיפים ולא פוחתים מהן, ואין משנים בהם דבר. שם אסור גם להוסיף. על התפילות האמצעיות, על הברכות האמצעיות, על ה-12 הבקשות, אפשר להוסיף עוד בקשות, עוד דברים, שרוצה. מרגיש צורך. אומר הרמב״ם, הכל כבר כתוב בפנים, לא צריך להוסיף שום דבר. אתה מרגיש עדיין, לא, לא, אולי זה. טוב, תבקש, למה לא? אפשר להתפלל כמה שרוצים. שלוש ראשונות, שלוש האחרונות, לא, אסור לגעת בזה. כשאומרים לי אסור לגעת בזה, זה ישר ככה תופס את, ה,
את המחשבה שאומר, אם אסור לגעת, סימן שזה הדבר המרכזי, ויש תוספות, והתוספות שלנו סיפות ועוד ועוד ועוד. וזה לא כך ברור, מכיוון שהרמב"ם מתחיל שעיקר התפילה זה הבקשה. שלוש ראשונות זה לא בקשות, שמה זה רק שבח. שלוש אחרונות זה להגיד תודה. אחרי שמבקשים, אומרים תודה רבה. שמה לא מבקשים, זה לא עיקר התפילה, והרמב"ם רואים שהוא מאוד לוקח את זה בחומרה, את השלוש ראשונות והאחרונות, שאסור לגעת בהם. אז עיקר התפילה או לא עיקר התפילה? עיקר זה לבקש ועיקר זה להודות, לשבח. זה נושא שהוא קצת מעורפל. על זה לא נספיק לדבר, על השאלה הזאת לא נספיק לדבר היום. אבל רק את הרמב"ם הבאנו עכשיו בשביל להבין את התמונה, מה זה התפילה, מה... וזה, אגב, זה גם נפסק בשולחן ערוך, ששלוש ראשונות, שלוש אחרונות לא מוסיפים ולא גורעים מהם. אומרים אותם כפי הנוסח. עוד דבר שצריך להבין. הרמח"ל בדעת תבונות, הוא אומר הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. למה הוא בורא את העולם? לשם מה? אז מה הרמח"ל? כי הקדוש ברוך הוא כולו טוב. ואם אדם פתאום מרגיש, פתאום ככה הוא מוצף ברגשות של טוב לב, הוא פשוט מחפש אובייקט, מחפש אובייקט למי לתת משהו. הוא רוצה לתת למישהו משהו. כשאדם הוא טוב, הוא מלא טוב, אז הוא רוצה להיטיב. מדרך הטוב להיטיב. הקדוש ברוך הוא שהוא הטוב הכי טוב שיכול להיות המקסימלי, מחפש להיטיב. אז הוא בורא עולם שזה אנחנו, כל הבוראים, שהוא רוצה להיטיב איתנו. מדרך הטוב להיטיב. זה הנחת יסוד שעליה בנויה, כן, כל ההשקפה, למה בורא עולם ברא את העולם. כי הוא רצה להיטיב. עכשיו אני שואל שאלה. אני עכשיו נגיד רוצה איזושהי בקשה לבקש עם בורא עולם. את מה אני מבקש? את מה שיש לי או את מה שאין לי? את מה שאין לי. כי מה שיש לי אני צריך לבקש, כבר יש לי. עכשיו, מה שאין לי, למה אין לי? כי בורא עולם לא נתן לי. עכשיו אני שואל, אם זה טוב שיהיה לי את זה, אני לא צריך לבקש, הוא רוצה, הוא ייתן לי. הרי כשלנו יש ילדים, אנחנו לא מחכים שהם יבקשו כדי לתת להם. כל מה שאנחנו חושבים שטוב להם, אנחנו נותנים להם. כך מאמי, זה טוב לך, כך, תיקח, תיקח. אנחנו דוחפים להם. אנחנו רק עובדים על זה שילמדו להגיד תודה. כולי אי ואולי. אבל לא יותר מזה. אנחנו לא צריכים לבקש. מה שטוב אנחנו נותנים להם ישר. ואם זה לא טוב לי, אז מה זה יעזור שאני אבקש? אנחנו קוראים לשאלה הזאת, סוג השאלה הזאת, זה נקרא ממה נפשך. אם זה טוב לי, לא צריך לבקש. אם אני אבא נותן לילדים שלי כל מה שטוב להם, בורא עולם שהוא הרבה יותר טוב ממני, ודאי שייתן לי. אנחנו בורא עולם אליהם זה כמו אבא. כל התפילות זה אבינו, אבינו, פונים אליו כאבא. כרחם אב על בנים. אז הוא ייתן לי גם לי שאני אבקש. אם זה לא טוב לי, אז מה יעזור שאני, שאני אבקש? זה כמו שהבן שלי ירצה לעשות משהו מאוד מסוכן. אני אגיד לו, לא, לא, לא. הוא יבקש, הוא יבקש, הוא יתחנן, ולא יעזור לו. אני אגיד לו, זה מסוכן, אני לא מוכן. אני לא מוכן. לא יקום ולא יהיה. אז מה הטעם בתפילה? למה לבקש? יש את הנוסח, כן, בראש השנה אנחנו אומרים את זה. גם ביום הכיפורים, לא כל העדות. זה נקרא תפילת נתנה תוקף. חיבר אותה רבי אמנון ממגנצה. זה סיפור בפני עצמו, מה היה איתו, אבל רבי אמנון ממגנצה קרתו לו את הידיים, את הרגליים, היה משהו, הנוצרים. הוא היה על ערש דווי, וכשיקחו אותו, ביום הכיפורים שישימו אותו בבית כנסת, ליד ארון קודש, ושיפתחו את הארון. ואז הוא אמר את התפילה הזאת. וכשהוא גמר להגיד אותה, פרחה נשמתו והוא נפטר. ובשבעה הוא בא לרב של מגנצה, והוא אמר לו, תכתוב, אני אלמד אותך את התפילה שאמרתי, את הנוסח הזה, מה שאמרתי אז בבית כנסת, אני אלמד אותך, ותשלח את זה לתפוצות ישראל שיגידו את זה. שזה לי זכר ושארי על האיסורים שאני עברתי על ידי הנוצרים. אני אקרא לכם קטע מהתפילה. אמת כי אתה הוא דיין, הוא מוכיח ויודע ועד. הקדוש ברוך הוא, אתה יודע הרי כל מה שעשיתי. אתה גם יודע, אתה גם עד, הכל כתוב. וחותם וסופר ומונה. ותזכור כל הנשכחות. גם מה שאני שכחתי, אתה זוכר. ותפתח את ספר הזיכרונות. ומאליו יקרא וחותם יד כל אדם בו. ובשופר גדול יתקע וכל דממה דקה ישמע. וכל בעולם יעברון לפניך כבני מרון, עוברים אחד אחד ביום הדין.
כבקרת רועה עדרו, מעביר צונו תחת שבטו, כן תעביר ותספור ותמנה ותפקוד נפש כל חי. קדוש ברוך הוא, אחד אחד. ותחתוך קצבה לכל בריאותיך, לכל הבריאות בעולם, יהודים, גויים, חיות, כולם. קצבה, בדיוק מה יהיה להם. ותכתוב את גזר דינם. בראש השנה יכתבנו, ויום צום כיפור נחתם, כמה יעברון וכמה ייבריון, מי יחיה ומי ימות, מי בקיצו ומי לא בקיצו. מי ימות ביום שנקצב לו למות, ומי מקצצים לו את החיים שימות לפני הזמן, חס וחלילה. מי במים, מי באש, מי בחרב ומי בחיה, מי ברעב ומי בצמה, מי ברעש ומי במגפה, מי בחניקה ומי בסקילה, מי ינוח ומי ינוע, מי שקט ומי יתרף, מי ישלב ומי יתייסר, מי יעני ומי יאשר, מי ישפל ומי ירום. בקיצור, הכל נגזר בראש השנה ונחתם ביום הכיפורים. אז אם הכל נגזר בראש, נידון בראש השנה ונחתם ביום הכיפורים, אז כבר כל השנה סגור. אז למה יש להתפלל? התפילה שלי תשנה את ראש השנה עכשיו? די, הכל, קצבה, כל בריאותיך, יש קצבה, בדוקה, כל מה שיש. זה מחלוקת בגמרא, מתי האדם נידון. בפיוט זה לפי המנדה אמר שנידון בראש השנה ונחתם ביום הכיפורים. אז זה קובע לי כבר סוגר את כל השנה. אז מה התפילות? מי לתפילה אם מישהו יגיד בעשרת אמת תשובה? לפני שנחתם הגזר הדין, אז מתפללים, וזה תפילה, עוזרת. אבל אחרי שנחתם, איך זה יכול לעזור? נחתם כבר. כבר נסגר, הכל סגור, הכל. אז מה הטעם להתפלל? זו תוספת לשאלה ששאלנו מקודם. אנחנו שאלנו, אם זה טוב לי, אני אקבל את זה גם בלי שאני אבקש. ואם זה לא טוב לי, אז גם אם אני אבקש, אני לא אקבל את זה. לא אקבל, מה שלא יהיה. אבל חוץ מזה, מה נגזר? מה נגזר? נגזר שיהיה לי? אז יהיה לי, גם בלי שאני אתפלל. אם לא נגזר שלא יהיה לי, אז מה זה יעזור שאני אתפלל? יש דבר שנקרא השתדלות. מה זה השתדלות? כן, הרמב"ן כותב. הגזרה האמת, החריצות שקר. הגזרה האמת, הכוונה היא מה שנגזר על אדם זה מה שיהיה לו. החריצות, זה שבן אדם מתאמץ יותר, זה לא יעזור. אדם רוצה פרנסה. פרנסה מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה ועד ראש השנה. בדיוק כמה יהיה לו. אי אפשר להגדיל את ההוגה. עכשיו, זה לא משנה אם תעבוד הרבה, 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 הרבה. זה לא משנה. מה שנקצב זה מה שיהיה. נקודה, סוף פסוק, אין פה לאיפה לזוז. אז מישהו יגיד, אז בשביל מה לעבוד? חבל על המאמץ. עזוב, שב דוחה לבטיח. פרנסה, מה שנקצה ויגיע. לא, אתה חייב השתדלות. אז ההשתדלות גורמת שיהיה לך פרנסה. צא לעבוד. אז ההשתדלות גורמת שיהיה לי פרנסה. אז זה לא הגזרה. לא, הגזרה. רק הגזרה. ההשתדלות לא עוזרת כלום. אבל אתה מצווה בהשתדלות. וכל הזמן כשאדם עובד, הוא צריך לדעת, בלי שתשתדל לא יהיה לך. לא תקבל. אבל מה שאתה מקבל זה לא בגלל שהשתדלת. החריצות שקר, הגזרה האמת. אתה מקבל ככה נגזר. וזו עבודה קשה של אמונה. כאדם מרגיש של, אנחנו הרי אומרים, אלוהינו למעשה ידינו, אנחנו סוגדים למעשה ידינו. כן? אדם אומר לעצמו, אני רוצה כוס מים. אתה רוצה כוס מים? תלך לברז, תשתה. לא, אם נגזר עליי שאני אשתה, הכוס מים תבוא אליי לפה. אם לא נגזר עליי, אז גם לא יעזור שאני אלך. לא, אתה תלך ויהיה לך מים. זאת אומרת, אז רק כשאני הולך זה מביא את המים. לא, אם תשיג מים זה כי נגזר עליך בראש השנה שתקבל כוס מים. אבל זה נכון שבלי להשתדל לא תקבל. וזה כל הזמן המתח הבלתי אפשרי הזה שאדם בתפיסה. אז אני עושה, או שהכל משמיים. הכל משמיים, אז גם לי שאני אעשה, אז למה לעשות? לא, לא תעשה, לא יהיה. אז אני עושה, לא, לא אתה עושה, הכל משמיים. זה כזה, זה קוראים לזה גלגל הגורם לביטול עצמו כזה. אבל זה העבודה של אמונה. כל רגע, כל שני אדם לחיות, בכל רגע, כל רגע לחיות. אתה עושה, אבל תדע שאתה לא עושה. הוא עשה והוא עושה והוא יעשה לכל המעשים. הקדוש ברוך הוא עושה הכל. קשה, זה עבודה קשה, עבודה של אמונה. אמונה. השולחן ערוך כותב, אחרי שהשולחן ערוך כותב הלכות תפילה, הלכות בית כנסת, בסוף,
כותב מרן, אחר שיצא בית הכנסת, ילך לבית המדרש. בזמנם היה בית כנסת והיה בית מדרש. היה שני דברים נפרדים. אנחנו עושים עירוב פרשיות. בית כנסת ובית מדרש ביחד. אלס צוזמן, ביחד, הכל ביחד. אבל פעם זה היה שני בית, בית כזה, בית כנסת, בית מדרש. סיימת להתפלל, כותב מרן, רוץ לבית כנסת, לבית מדרש. ויקבע עת ללמוד, וצריך שאותו עת יהיה קבוע, שלא יעבירנו. אף אם הוא סבור להרוויח הרבה, אבל יש לי עסקה אש. לא, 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 לא. עכשיו שיעור, מאמי. אבל אין, אני אחר כך, אני מבטיח, אני אעשה את העסקה הזו, אני אלמד כל החיים אחר כך. לא, עכשיו זה. כך כותב מרן. מוסיף הרמו. ואף מי שאינו יודע ללמוד, הוא אומר, אני פטור, אני לא יודע. הם מסכנים, יודעים ללמוד, חייבים ללכת ללמוד, אני לא יודע ללמוד, אז מה, אני פטור. לא, אומר. ילך לבית המדרש. למה? ושכר הליכה בידו, שכר פסיעות. יהיה לך שכר פסיעות שהלכת לבית מדרש. או יקבע לו מקום וילמד מעט במה שיודע. אמר, זה לא יודע, אתה יודע משהו, אתה כן יודע. המינימום שאתה יודע. ויחשוב בענייניו ויכנס בליבו יראת שמיים. תלך, תלמד משהו אפילו. תחשוב קצת על עצמך, תתחזק, אחר כך תלך לעבודה. זה סימן קופנון דלד. קופנוני, סימן קופנון וב, סימן אחר כך, כותב המחבר. אחר כך ילך לעסקיו. עכשיו אתה יכול, למדת, לך לעבודה. דכל תורה שאין עם המלאכה סופה בטלה וגוררת אבון, כי העון יעבירנו על דעת קונו. חלב חיטים יסביר, שלווה בארמנותייך. אדם רוצה שלום בית, צריך שיהיה פרנסה בבית. שהכל יהיה רגוע. חשוב, חשוב שבבית יהיה פרנסה. כי העון יעבירנו על דעת קונו. מכל מקום, לא יעשה מלאכתו עיקר, אלא עראי ותורתו כבר. קודם כל, לעשות את התורה עיקר, ואת המלאכה עראי. אנחנו עושים הפוך. המלאכה עיקר, וכשיש זמן, לימוד תורה זה כמו הובי. אם אפשר, ומסתדר, ומרגיש טוב, רק שנייה, אבל לעבודה הלכת היום? בטח, עבודה, אני חייב ללכת. ולימוד תורה. אנחנו מתייחסים לתורה קווה ולמלאכה קווה ולתורה הרי. אומר המחבר, לא, להפוך. תורה קווה, מלאכה הרי. מסביר המשנה ברורה. אלא יעשה רק כדי פרנסתו. מה הכוונה שזה הרי? תעבוד מינימום, רק מה שצריך, לא יותר מזה. אך בזה גוף צריך להיזהר מפיתוי היצר שמפתהו שכל היום צריך השתדלות על הרווחה הזו. הרי כולנו עובדים הרי לא בשביל לחיות, כולנו עובדים בשביל הרווחה, בשביל אקסטרות. הרי בשביל לחיות אורח חיים פשוט, סביר, מה שצריך שיהיה, לא צריך להשתגע. אבל אנחנו רוצים עוד ועוד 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 דברים שהם לא בהכרח צריך, אלא זה דברים שבהחלט אנחנו רוצים אותם. אדם יש לו רכב, נוסע, טוב, תקין, מזגן, הכל בסדר. לא, הוא רוצה עוד רכב חדש. למה? חייב, צריך. לא, אתה לא צריך, לא חייב. אתה רוצה? לא צריך, לא חבל, לא חבל, שב תלמד, עדיף. והעיקר שהתבונן בעצמו מהו ההכרח האמיתי שאי אפשר בלעדו. ואז מוסיף המחבר, זה וזה יתקיים בידו. אם אדם יחיה בכזו צורה, גם המלאכה וגם התורה יתקיים בידו. יהיה לו ברכה בזה. אומר המשנה ברורה, איך יכול להיות? הוא עובד קצת, מה זה, מה זה, מה יצא מקצת? אומר המשנה ברורה, כי אין מעצור להשם להושיע ברב או במעט, וישלח לו ברכה במעשה ידיו. זאת אומרת, כל מי שמתפרנס יודע, שאנחנו לא זקוקים להרבה כסף, אנחנו זקוקים לברכה בכסף. מי שמרוויח כסף יודע שיש חודשים שהוא מרוויח הרבה, ובאורח פלא, נס, ונשם זה כלום, הכל נגמר, הוא לא מבין, לא יודע, הלך הכסף. ויש חודשים שהפרנסה לא מי יודע כמה, אבל לא יודע, אין עובר, חיים, פלאי פלאות, אי אפשר להסביר את זה. כל מי שחי את החיים יודע את זה. זה אמת פשוטה של החיים. לא צריכים הרבה כסף, צריך ברכה בכסף. אומר השולחן ערוך, תעשה תורתך קווה, מלאכתך הרי, זה וזה יתקיים בידך. יהיה לך את שניהם, אל תדאג. מפתח לנו מרן, יהיה פרנסה בשבילה וגם התורה תהיה. זה נקרא השתדלות. להשתדל להיות שהגזירה אמת והחריצות היא שקר, אז אם החריצות היא שקר, רק אין ברירה, צריכים לצאת לעבוד. אבל לא שהעבודה מביאה את הפרנסה. הפרנסה זה מהגזירה, אז למה להשתגע? לא חבל על המאמץ? אתה חייב, תעשה מהמינימום מה שצריך, לא יותר מזה. תן לקדוש ברוך הוא, מה שצריך להיות יהיה, אל תדאג. חבל להשתגע, לא חבל, פשוט חבל.
זה נקרא השתדלות. כל הסיפור הזה הבאתי אותו למה? אולי זה ההבנה של תפילה. כמו שיש השתדלות לפרנסה, יש גם השתדלות שנקראת תפילה. אני לא יודע הרי אם מגיע לי פרנסה או לא, אני יוצא, אני עושה את שלי, והקדוש ברוך הוא יעשה את שלו. אני גם לא יודע מה מגיע לי, מה לא מגיע לי, אני אתפלל. איך אומרים אנשים? תגיד פרק תהילים. לא יועיל, לא יזיק. תגיד פרק תהילים, למה לא? וזה ככה התפילה נתפסת אצלנו, כזה, לא יועיל, לא יזיק. מה יש? תתפלל. אפשר, אולי. הבעיה היא, כשאנחנו תופסים את התפילה בכזאת צורה, אז אנחנו עושים סטטיסטיקה, כמה דברים התפללתי עליהם בחיים. מתוך זה כמה דברים קיבלתי, מתוך מה שהתפללתי. ואז אנחנו מגיעים למסקנה שזו השתדלות די גרועה. כבר עדיף לצאת לעבוד. קשה. ואז אני אומר, לא שחלילה אנחנו נהיים כופרים, לא, תפילה דבר קדוש. אני אומר, לא, כנראה שאני לא יודע להתפלל. אני מתייאש מתפילה. זה לא עובד, נו, אני... כמה פעמים התפללתי, ולא, לא. אז יש בורא לעולם, ויש תפילה, ויש אותי. אממה, אני כנראה לא מתאים לסיסטם הזה. אני צריך דברים אחרים כנראה. אנחנו מתייאשים מתפילה. אנחנו מתייאשים. כי זה באמת לא המבט הנכון על תפילה. אם תפילה זה כזה כמו לוטו, שכותבים לך כמה אחוז זכייה יש בפרס, זה באמת מייאש. אבל לא בשביל זה תקנות תפילה. צריך לזכור, תפילה זה תקנה של האבות. תפילת הגויים היא כזו אגב. גוי, התפילה האינטואיטיבית, הבסיסית, האדם שהוא בצרה הוא מתפלל. הוא בצרה הוא מתפלל. זו תפילה שהיא מגיעה מאיזשהו למלא חסר מסוים הרגע. עבד, עבד, לא עבד, אז לא, זהו. זו תפילה, זה לא מה שהאבות תקנו. התחלנו לראות את השיעור, האבות, אברהם תקן תפילה. גאונות, אברהם תיקן תפילה. אני גם התפללתי עוד לפני שידעתי מזה. לא רק אני, גויים מתפללים. כולם מתפללים. מי לא מתפלל? כל מי שבצרה, תשב אנוש עד דקה ותאמר שובו בני אדם. תשב אנוש עד דקה, אנוש זה ביטוי לאדם שהוא במצב האנוש. ההגדרה של האדם זה אדם שמרובבו. קריטי אך יציב. אנוש, ככה גומר. אדם יכול, איך אומרים, להיות בסיעונו. פתאום, לרגע אחד, מקדים קנה לבשת, לא באוכל אפילו. כן, טיפה לך, נכנס לו לקנה במקום לבשת, התחיל להשתה לה, נשמה יוצאת לו. מושבת ברגע. תזוזה של סחוס, בצורה של מילימטר, הבן אדם רואה כוכבים. רואה כוכבים באמצע היום, אמיתי. משאלו פריצה דיסק יודע, לי היה, אני יודע. פחד לחשוב, מה זה אדם? אנוש. תשב אנוש, אדם, כשהוא בפורמט של מצב אנוש, עד דקה, מה זה עד דקה? הוא חזל עד דכדוכה של נפש. הקדוש ברוך הוא להוציא תפילה מבן אדם, מכל אחד הוא מוציא תפילה כשהוא רוצה. איך? הוא לוחץ אותו. ולכל אחד יש את הסף השבירה שלו, שאז כולם באיזשהו רגע של דכדוך, העיניים עולות למעלה. איי. ויצעקו אל השם, אל השם בצר להם. בצר להם כולם צועקים. גויים. כולם צועקים. זה לא התפילה שאברהם תיקן. זה לא התפילה שאברהם תיקן. מה אברהם תיקן? התפילה שלנו בעצם היא בנויה לא על הסתברויות. תפילה סטטיסטית, אחד ל-100 פוגע, אחד ל-1,000 פוגע, אחד ל-2,000 פוגע. סטטיסטיקה, זה לא, לא, זה לא התפילה שלנו. תפילה ביהדות היא בנויה על ודאות. אחד הפיוטים שאומרים גם כן בימים נוראים, בתפילות אומרים את זה, וכל מאמינים, בנו את סדר א' ב', וכל מאמינים, וכל, כולם מאמינים. אז יש וכל מאמינים שהוא חי וקיים. כולם מאמינים שבורא עולם חי וקיים. הוכחה לזה שכולם מאמינים, יש אתאיסטים. גם אתאיסטים מאמינים. כולם מאמינים. אין אדם, אדם באשר הוא אדם, חביב אדם שנברא בצלם, גם לגוי יש צלם. צלם אלוקים יש לכל אחד. חיבה יתרה נודעת לנו, לעם ישראל, שנקראים בנים למקום, אנחנו משהו קצת שונה, אבל צלם אלוקים יש לכולם. חביב אדם שנברא בצלם. ואם תשאלו אנשים, כן, לא משנה, גברים, נשים, צעירים, מבוגרים, יהודים, גויים,
סליחה אדוני, סליחה גברתי, קרה לך פעם שהתפללת, התפללת? כן. כולם התפללו אי פה, אי שם בחיים. אם מישהו יגיד לך, אני בחיים לא התפללתי. הוא מתבייש להודות. לא נעים לו, כי הוא אתאיסט, אמר, הוא יגיד לך שהוא התפלל. התפלל למי? אז לא נעים לו, כולם התפללו. כולם התפללו. תפילה זה... אבל כשאני אומר, כשמישהו מתפלל, כן, לי יש פה כוס קפה. אני מקווה שאתם חושבים שאני אדם נורמלי, אבל אם הייתי אומר לכם שאני במצב של מצוקה, אני אבקש מהכוס קפה לקנות לי רכב חדש. מי יודע, לא יועיל, לא יזיק. אולי הכוס קפה יכולה לקנות לי רכב. לא, זה... דבר שהוא לא יכול להיות, אדם גם במצוקה לא עושה. אם אדם פונה למישהו, זה אומר שהוא יודע שהמישהו הזה קיים. אם מישהו יתפלל אי פעם, זה אומר שבתוך תוכו הוא יודע שהמישהו הזה נמצא. תפילה לבורא עולם זה הודעה שיש בורא לעולם. וכל מאמינים שהוא חי וקיים. כולם מאמינים שיש בורא לעולם. אין דבר כזה אדם בעולם שלא מאמין שיש בורא לעולם. יש בורא. אחד יקרא לו ככה, אחד יקרא לו ככה, יקרו לו בלב שמות. אבל כולם מאמינים שיש בורא לעולם. זה אחד משהו. הטוב הוא מיטיב לרעים ולטובים. הוא טוב לכולם, גם לטובים וגם לרעים. וכל מאמינים שהוא טוב לכל. כן, חי וקיים זה באות חטא. באות תת זה שהוא טוב לכל. וכל מאמינים שהוא טוב לכל. הדבר השני שהוא ודאי זה, יש בורא לעולם זה 100%. דבר נוסף שהוא ודאי זה, שהוא טוב, שהוא רוצה להיטיב. גם לרים וגם לטובים. לכן גם אדם, גם הגנב, גנב, כן, הוא באמצע הפריצה. הוא עובר עכשיו על 10 הדיברות. הוא מרגיש ששומע איזה רשרוש, הוא מתפלל לבורא עולם. למה שבורא עולם יעזור לך עכשיו בדיוק? אתה עבריין. אתה עובר על התורה שלו, אתה מבקש ממנו עזרה, אין לך בושה? כי הוא יודע, ברור לו, שבורא עולם הוא טוב גם לרעים. לכן גם כשאנחנו במצב, שאנחנו יודעים שאנחנו לא במצב מיטבי, לא מגיע לי, אני מבקש. יש לי, אין לי את הבושה לעמוד מול בורא עולם ולבקש, בכל מצב שלא יהיה. אני מבקש, מה מגיע לי? אני יודע שהוא טוב. ממי שהוא טוב, שאני אבקש, גם אני לא טוב. כי הוא רוצה להיטיב, הוא רוצה לתת, הוא פשוט רוצה לתת. וכל מאמינים שהוא טוב לכל. טוב? זה עוד דבר ודאי. יש עוד אקסיומה אחת שהיא גם כן ברורה לכל. וכל מאמינים שהוא עונה לחש. שהוא עונה. תשאלו אנשים שלא דתיים דווקא. עכשיו, לא בקטע, אם תשאלו את זה בקטע של ויכוח אם יש אלוקים או אין אלוקים, אז כבר ממילא כבר השאלות הן כבר מוטות. אבל אם אתם סתם טיפלו על בן אדם, ככה באמצע, תגידו, תגיד, צריך פעם שהתפללת? באמצע משחק כדורגל בשבת, בסדר, הקבוצה שלך הלכה לקבל גול או להבקיע גול, יא כבר, התפללת? אולי הם יגידו לך שכן. תגידי שהתפללת, מה הייתה לך תחושה? שדיברת על הקיר או שמישהו הקשיב לך? לא שאלתי האם נענית בתפילה. זאת אומרת, האם התפילה שלך התקבלה במובן שמה שרצית קרה? גם אם זה לא קרה מה שביקשת, אבל הרגשת שאתה מדבר למישהו, למשהו, או שאתה לא מדבר לאף אחד? לא, הרגשת שאתה מדבר למישהו. אנשים יגידו לכם, לא, הרגשת שאתה מדבר למישהו. זו חוויה עדינה בנפש, אבל מי שחופר טוב לתוך עצמו, הוא מרגיש שהוא מדבר ושומעים אותו. לכן תראו, אנשים שיש להם את ה... מגיעים לחוויה של תפילה טובה, זה קורה לדאבוננו, בדרך כלל במצבים של צער גדול מאוד, לחץ אדיר, בעיות רפואיות, מצב כלכלי קטסטרופלי, אנשים נשברים, ואז תראו, הם לוקחים ספר תהילים ומדברים פרקי תהילים, ואז באיזשהו שלב מתחילים לדבר. למי אתה מדבר? אבא, למי אתה מדבר? מה קרה לך? זה ישפזרו אותך עוד רגע. אתה מדבר כי אתה מרגיש שאתה... אתה חייב לדבר, מישהו שומע אותך. יש עוד מקרה שגם כן אנשים יכולים להגיע לתפילה טובה איכותית, בדיוק במקרה ההפוך, בשמחה גדולה. אדם קורא לו איזה משהו משמח, אבל... ואם זה בכלל לא צפוי, ונופל עליו בבת אחת, שוב, הוא יוצא מהשיווי משקל, אז הוא יוצא מתוך עצמו, כמו שהצער מוציא אותו מתוך עצמו, והוא מצליח להפיק תפילה טובה, גם שמחה גדולה מאוד, בהפתעה, בבום, גם מוציא אותי מהשיווי משקל, ואני גם מצליח להתפלל. תפילה טובה. במצב הסטטיקה שלי בדרך כלל. הוא עונה לחש. אתה מתפלל אליו, הוא עונה. לא תמיד הוא אומר לך כן, לפעמים הוא אומר לך לא.
לא על כל תפילה הקדוש ברוך הוא אומר בסדר, יש תפילה שאומר לא מאמי, לא, לא טוב לך, לא. זה גם תשובה. יש תשובה שנקראת לא. טוב. תפילה בקיצור רבותיי, תפילה זה דבר שהוא בנוי על ודאות. לא על אי ודאות. בקיצור, תפילה זה לא באנו לבקש דברים. לא באנו לבקש דברים. כמו ששאלנו, אם זה לבקש, את זה לא צריכים את אברהם אבינו שיתקן. האנושות מאז שהיא, כן, הגמרא אומרת לך, בהרבה עבוד נזיקין, האדם נקרא מבעה. מה זה מבעה? באי, בארמית זה מבקש. האדם בתור אדם הוא כל היום מבקש ברור עולם, הוא רוצה את זה, רוצה את זה, רוצה את זה, רוצה את זה. אנחנו כולם רוצים דברים, אנחנו מבקשים ברור עולם כל הזמן. זה לא צריכים את אברהם אבינו בשביל לתקן שצריכים לבקש. אנשים ביקשו תמיד, לפניו ואחריו. גם כמו שאמרנו, אם זה טוב לי, אני אקבל את זה גם בלי שאני אתפלל, ואם זה לא טוב לי, לא יעזור, לא תעזור התפילה. ראש השנה, יום כיפור, אין פה, מה התפילה פה? תפילה זה לא בשביל לבקש. גם בינינו, בואו נחשוב רגע. אדם נעמד עכשיו מול בורא עולם. נגיד אדם, נגיד עכשיו, אדם תופס אותו כאב ראש נוראי. דבר ראשון, לוקח כדור. השתדלות, אמרנו, קודם השתדלות. למה תבקש בורא עולם שיקח את הכאב ראש? לא, הוא בטח עסוק, למה להטריח אותו? קח כדור, זה עוזר. טוב, לא עזר. אתה נכנס לסרטים, קח עוד כדור, לא עוזר. קח עוד כדור, לא עוזר. מתקשר למיון, אומרים, תבוא. הוא בלחץ, הוא אוכל סרטים. הוא מתחיל להתפלל במונית. הוא אומר, וידוי כבר. מתחיל בלחץ, מתפלל. ואז הוא מתפלל, אומר לבורלם, בורלם, כובב לי הראש, אני מת, אני מת, בורלם, אני מת. שבור עולם בשמיים למעלה, בוא נחשוב על הסיטואציה. נגיד שאנחנו עכשיו בור עולם. אומרים לו, כואב לך הראש, אוי, לא ידעתי. טוב שהתקשרת. לא ידעתי. הרי למה כואב לך הראש? בור עולם צריך את הכאב ראש הזה. מה זה התפילה הזאת? אתה מתפלל ואומר לו, כואב לי הראש? הוא יודע שכואב לך הראש. לא, בור עולם, לא, אני יודע, אני יודע שאתה יודע שכואב לי הראש. אני לא בשביל זה התקשרתי, אני התקשרתי בשביל שתיקר לי את הכאב ראש. אז בורא עולם אמר, אוי, באמת זה חידוש גדול שלא חשבתי עליו. שאדם שכואב לו הראש לא רוצה את הכאב ראש. ואתה עכשיו מספר לי שאדם שכואב לו הראש לא רוצה כאב ראש, אז אני אקח לך אותו. באמת טוב שהתקשרת. אתם שמים שזו תפילה שגובלת כמעט בכפירה? מה נסגר איתך בן אדם? אתה רוצה לצחוק בורא עולם? מה, הוא לא יודע שכואב לך הראש? והוא לא יודע שכשכואב לך הראש אתה לא רוצה כאב ראש? מה, הוא לא יודע שלקחת כדור? מה, הוא לא יודע שאתה בלחץ, שאתה בסטרס, שאתה מורא סרטים, הוא לא יודע, הוא יודע. אז מה אתה מתפלל עכשיו? מה אתה רוצה? מה? אתה סתם תופס את הקו, יש אנשים אחרים רוצים להתקשר. תרד מהקו, תעזוב אותה, בורא עולם עכשיו. מה זו התפילה הזאת? למה היא באה? למה באה התפילה? תפילה לא באה לבקש. תפילה זה מעמד של אמונה, זה עבודה. עבודת השם, אברהם תיקן תפילה. אברהם תיקן תפילה, יצחק תיקן תפילה, יעקב תיקן תפילה. מתקנים לנו תפילות. התקנה של תפילות הכוונה היא שזה עבודת השם. אין מה לעשות. אנחנו לא פוגשים את הקדוש ברוך הוא כשטוב לנו. כשטוב לנו, אז התכונה הטבעית אצלנו זה בורא עולם. לא, לא צריך עכשיו, בסדר, עזוב, אני מסתדר עכשיו, הכל בסדר. תעסק עם אחרים, תעזוב אותי, אני עכשיו הכל בסדר, הכל בקונטרול. תודה, לא צריך. אנחנו לא מחפשים קשר. והישמן ישורון ויבעת. שמנת, אבית, כסית. ותשכח אלו כעשהו. כשאנחנו טוב לנו, אנחנו לא רוצים את בורא עולם איתנו. מה לעשות? בורא עולם כדי שנתקרב אליו, אז הוא נותן לנו את הטוב, אנחנו לוקחים את הטוב, במקום מהטוב להגיע לבורא עולם, אנחנו לוקחים את הטוב ומתרחקים מבורא עולם. אז מה עושה בורא עולם בכזה מצב? אז הוא לוקח לנו את הטוב, בדיוק כמו שאנחנו עושים עם הילד שלנו. נותנים לו משהו טוב. אומרים לו, מאמי, תגיד תודה. לא רוצה. אתה לא תגיד תודה, אני לוקח את הסוכריה בחזרה. לא רוצה. טוב, אמא לוקח את הסוכריה. לא, לא, תודה, תודה, תודה. כשאנחנו הרי רוצים הרי קשר, רוצים קשר. ברור לנו רוצה הרי קשר איתנו, אבל אנחנו לא רוצים קשר איתו. אז הוא לוקח משהו. הוא לוקח, אנחנו פונים אליו. זו תפילה. התפילה היא לא באה בשביל לבקש. הפוך. התפילה באה היא בשביל לדבר עם בורא עולם. ואז אדם עומד בתפילה. ואז הוא אומר לצורה, וכל מאמינים שהוא חי וקיים, שהוא טוב, הוא רוצה להיטיב איתי, והוא עונה לי. עכשיו כשאני עומד מולו ואני חושב פתאום על הסיטואציה שאני נאלץ לבוא לבורא עולם. ניסיתי להסתדר לבד קודם, לא הלך. אז אני באתי עכשיו לבורא עולם. ואני עומד מול בורא עולם ואני אומר לעצמי,
בעולם, אני עומד מולך, יש לי בעיה. יש לי בעיה. וכשאני עומד מול בורא עולם, ואני חושב על הסיטואציה שאני מול בורא עולם, והוא כל כך טוב אליי, פתאום אני אתחיל לחשוב על כל הפעמים שהוא כן היה טוב אליי עד עכשיו, ודווקא הראש שלי ב-45 שנה האחרונות עבד טוב. מה קרה לו פתאום? 45 שנה בורא עולם נתן לי ראש שעבד כמו שצריך בלי לקרוב. מה קרה עכשיו? הוא כל כך היה טוב אליי. ואיך אני הייתי לבורא עולם במקביל, כשהיה לי טוב? תפילה זה מעמד שעומדים מול בורא עולם, ובעצם מתוודעים להימצאותו. תפילה זה עבודה של אמונה. אברהם אבינו תיקן תפילה בבוקר. אדם קם בבוקר, מלא אנרגיה, הולך לכבוש את העולם היום, הולך לקרוע את העולם. אומר, רגע, מה מסימפרקס, רגע, לפני שאתה יוצא. העולם פה לא יפקרו, אתה לא עושה מה שבא לך, הכל משמיים, הגזרה האמת, החריצות שקר. בוא נעשה תזכורת קלה, בוא נעבוד על זה. תפילה. ברוך אתה השם, אלוקינו ואלוקי אבותינו ואלוקי אברהם. מתחילים לדבר, אתם רואים תמונה, יש בורא לעולם, מה בורא, מי בורא, אופה. מסדרים את התמונה הנכונה, מה זה, איך העולם נראה. אחרי תפילה, עבודת אמונה, עכשיו אתה יכול לצאת לעבוד. אתה תראה שאתה תזדרז מהר, תחזור ללמוד. חבל על הזמן, רק שתדלו צריך, הוא מנהל. אדם גמר את היום. כן הצליח, לא הצליח. אם הוא הצליח, הוא לא איך עשית. איך עשיתי, אתה לך טמבל, אני... אם הוא לא הצליח, לא, זה דפק אותי, הוא עשה לי, הוא זה, חכה, אני אגמור חשבון. רגע, תפילת מנחה סוף היום. כל מה שהיה מחזירים לבורא עולם, כל מה שהיה, בורא עולם, היה ככה, היה ככה, היה ככה. מה שטוב, אתה. מה שרע, זה גם אתה. אתה רוצה שככה יהיה, אתה רוצה שכל תיקונים. דברים טובים, דברים פחות טובים. מסדרים את היום. תפילת ערבית, אדם לפני שהוא הולך לישון, בידך אף כדרוכי, הולך לישון. הוא לוקח את כל היום כולו, וללילה שזה יעדר אחד גדול, שוב, תפילת ערבית. תפילת ערבית, עוד פעם מסדרים את הכל, ושמים את הראש למיטה עם התפיסה הזאת שבורא עולם ולא כל הארץ כבודו הולכים לישון. עבודת אמונה. זה תקן אברהם, זה תקן יצחק, זה תקן יעקב. זה העבודה של תפילה. תפילה זה לא בשביל לבקש. מה, בורא עולם לא יודע מה אני צריך? הוא לא יודע מה אני צריך. אני צריך להזכיר לו מה אני צריך. בורא עולם אולי לא שם את הלב, יש לך 6.7 משהו מיליארד איש בעולם, ויש גם קורונה, אתה בטח עסוק, הרבה זה. אבל אני, משהו קטן, לא רוצה להפריע, אני רק משהו קטן. אתה, הוא יודע מה אני צריך. לא רק שהוא יודע מה הוא צריך, למה אין לי? כי הוא לקח לי. הוא חתום על החסר הזה. מי חתם על זה שאין לי? מי לקח לי את זה? הוא. אז אני מתקשר בשביל להגש ממנו שייתן לי את זה בחזרה. לא בשביל זה מתפללים. זה לא תפילה. תניה, חברים שהיו עוסקים בתורה, מעיקר הדין, חברים שהיו עוסקים בתורה, אין מפסיקים לתפילה, לא צריכים להתפלל. מישהו כל הזמן עם בורא עולם? לא צריך להתפלל, תפילה זה להזכיר לנו שיש בורא לעולם, אבל מישהו כל היום בתוך בורא, עם בורא עולם, הוא הולך איתו יד ביד כל היום, אז לא צריך עכשיו גם להתפלל. הוא כולו חתיכת בורא עולם, לא צריך. אמר רבי יוחנן, לא שנו אלא כגון רבי שמעון בר יוחאי וחבריו, שתורתן אומנותן. מי זה האנשים האלה? זה רשבי. רשבי והחבר'ה שהיו איתו ביחד. הם תורתן אומנותן, הם לא צריכים להתפלל. הם לא צריכים להתפלל. אנחנו בהחלט כן. אבל אנחנו לא מתפללים בשביל לבקש. נו, אז בשביל מה אנחנו מבקשים? כי מתקנו לנו תפילה בלי בקשה, אנחנו לא נתפלל. או נחלום בתפילה. אז סידרו לנו בקשות, והבקשות תופסות את כל מה שבן אדם אי פעם היה צריך, יהיה צריך פרט וציבור. למה? מכיוון שאנחנו הרי, אם אני מרגיש טוב, אז ברפאינו אני לא מברך, אני לא מכוון. אני מרגיש טוב, ברוך שאתה בך שבור, לא צריך, אפשר להריץ. כן? פתאום אתה לא מרגיש טוב, אשתו לא מרגישה טוב, ילדים לא מרגישים טוב, אבא, אמא לא מרגישים טוב, פתאום לוחצים ברפאינו. אז אם שאני מרגיש טוב, לא, רק, כל התפילה זה רק רפאינו, ביום שמרגישים טוב, אז לא מכוונים, אז לא ניפגש עם בורא עולם. טוב, אז ברך עלינו. טוב, שיהיה הפרנסה. גם הפרנסה בסדר. אז מסדרים, שכל, כל מה שרק אפשר. אם לא נפגוש בורא עולם בזה, אולי נפגוש בזה, אולי, כי אנחנו, אין מה לעשות, אנחנו כל כך קטנים, שאנחנו מוכנים לפגוש את בורא עולם רק איפה שאין לנו משהו. איפה שאנחנו מרגישים טוב, אנחנו לא רוצים לדבר איתו בכלל. סדרו נוסח של תפילה. הקדמונים ידעו עוד להתפלל כשבני אדם היו בני אדם ויהודים היו יהודים.
ידעו להתפלל לבד, כותב הרמב״ם, לא צריכים נוסח. ירידת הדורות, ירידת הדורות, יורדים, יורדים, יורדים. אנחנו עם הנוסח כבר לא מכוונים. אבל הנוסח הוא לא בשביל לבקש, אלא על ידי הבקשה, אז אני נאלץ להיזכר שיש בורא לעולם, כי אופ, חסר לי משהו, אז אני מבקש ממנו. ואז אני נפגש איתו. אני נפגש איתו, ואז בעצם אני מתחיל לפתח תפילה, זה בעצם דיאלוג עם בורא עולם. אני עומד מול הבורא, ואז אני תופס, יש בורא לעולם. אם יש בורא לעולם, יש לזה משמעויות. כמו שלי יש ציפיות ממנו, גם לו יש ציפיות ממני. אופה, מה עושים עם זה? פתאום זה מסדר את הראש. ולכן אדם שהוא, איך אומרים, תפילה, כן, תפילת 18, יש דרך כעומד לפני המלך. ואם אני אשב, השם לא שומע בישיבה. מה, השם צריך שאני אעמוד בשבילו? חסר לו כבוד, שאני צריך שאני אעמוד? אין לי כוח לעמוד עכשיו. השם לא צריך שתעמוד, השם לא צריך גם את התפילה שלך בכלל. השם לא צריך שום דבר. אתה צריך את זה. כי אם אתה יושב בתפילה, זאת אומרת, אתה לא מרגיש שאתה עומד מול בורא עולם. כי אם היית נפגש עכשיו עם נשיא ארצות הברית, בטח היית נעמד, לא היית יושב ככה. אתה מרגיש שהמעמד מחייב. אז למה שאתה עומד מול בורא עולם אתה לא מרגיש את זה? סימן שאתה לא מרגיש שאתה עומד מול הבורא. אז הוא אומר לך, לא מאמי, אתה מתפלל שמוס אתה תעמוד. לא בשבילו, בשבילך. זה שאתה תרגיש שאתה עומד מול בורא עולם. כל התפילה, כל ההלכות, זה לא בשבילו, זה בשבילי. בשבילנו. אנחנו כולי ואולי, אולי, אדם, פעם, בי, יצליח. לא תפילה שלמה, ברכה, לא ברכה, מילה, פעם אחת לכוון בשם השם. שניית איכות, 10 שניות איכות בתפילה. להיפגש עם בורא עולם, זה מה שאבות תקנו, שאלנו, אבות צריכים לתקן תפילה? לא, תפילה של בקשות זה תפילות של גויים. שזה מרדמה להם שהם צריכים להזכיר לבורא עולם שאין לו משהו, בורא עולם שכח לרגע, אז הוא מזכיר לו. אנחנו לא, הגזרה האמת, מה שצריך להיות יהיה. אבל כשחסר לי משהו, טוב, אני נזכר שיש בורא לעולם. נזכר את היופי, בוא תיפגש, בוא נעשה פגישה. אברהם תיקן תפילת שחרית, יצחק תפילת המנחה, יעקב תפילת ערבית. זה עניינה של התפילה. זה העניין של התפילות. חז"ל אומרים, כל המעריך בתפילתו, סוף שבא לידי שברון לב. אדם שמה זה מעריך? מעריך הכוונה היא שהוא לוחץ, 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 וגומר תפילה, הוא אומר, תפילה כזאת היא בטוח יתקבל. הלו, הלו, בורא עולם לא עובד אצלך. אתה התבלבלת לרגע. תפילה זה לא מגיע עכשיו לכופף את רצון בורא עולם אליי. מה צריך להיות יהיה, הוא יודע טוב מאוד מה צריך להיות. אם זה טוב לך, יהיה לך, לא טוב, לא יהיה לך, אל תדאג. אתה לא עכשיו מחליט לבורא עולם מה לעשות. זה לא בשביל זה, לא בשביל זה מתפללים. יש אנשים שישמעו את מה שאני אמרתי עכשיו, יגידו, ככה, אז אני לא מתפלל. אני מתפלל כי אני צריך, אם זה לא עוזר, אז אני לא מתפלל. פגישות, אז לא תפגישות עכשיו. עבדו עלינו, עושים לנו סיבוב, אני רוצה, אני צריך את זה, את זה ואת זה. עכשיו אתה אומר לי, אם זה טוב, תקבל בלי תפילה, אם זה לא טוב, לא יעזור תפילה, אם נגזר בראש הנה, זה... לא, התפילה עוזרת. איך התפילה עוזרת? למה אין לי? למה בורא עולם לא נותן לי את זה? הרי הוא יודע שאני רוצה. כי מאלף ואחת סיבות, זה כנראה לא מגיע לי או לא טוב לי. או שתי הסיבות ביחד נכונות, כמו בחוזים, ואו לא טוב לי, או לא מגיע לי, או שניהם ביחד. כן, אבל כשבדקו האם זה מגיע לי או לא מגיע לי, או אם זה טוב לי או לא טוב לי, על מי דיברו? דיברו על ההוא, על אותו אייל וקסלר המרוחק מבורא עולם, שחושב רק על עצמו ולא חי בתוך עולם שרק אני, איך אומר, רק אני ואני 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 ואין בורא לעולם. אחד כזה באמת לא מגיע לו. זה לא טוב בשבילו, ניתן לו עוד דברים טובים, זה רק ישחית אותו עוד יותר, זה ירחק אותו עוד יותר מבורא עולם. אז בורא עולם לוקח לי דברים. אבל אם באתי להיפגש איתו, ופתאום נזכרתי שיש בורא לעולם, פתאום אחרי התפילה, האייל וקסלר שהיה לפני התפילה, זה כבר אייל וקסלר אחר שאחרי התפילה, זה כבר אדם אחר. זה לא היה. אז בהחלט יכול להיות שהתפילה תשנה מצב. לא שאני ביקשתי ולכן קיבלתי. לא. נפגשתי עם בורא עולם, פתאום תפסתי את העולם, אני עכשיו ראיית העולם שלי היא אחרת. זה עוד לא אומר שהשתניתי, אבל הנקודת מבט שלי על הבריאה השתנתה. אשר על כן ייתכן בהחלט שגם כן הפעולות שלי יהיו שונות. אחרי תפילה טובה, אדם מרגיש נעלה יותר. אז הוא כבר באמת לא אותו בן אדם שהיה.
אז יכול להיות שנגזר עליו בראש השנה, אבל על מי נגזר? על פלוניה, על ההוא? זה לא המדובר. מי היה מידת אחרי אומרת, טוב, תראה, זה אחד אחר. נכון, להוא לא מגיע, אבל לזה מגיע. ההוא לוקח ורק אומר שלא, לא מסתכל בורא עולם. זה תראה איך שהוא מדבר עם בורא עולם, תופס, מתרגש מבורא עולם, מנהל דיאלוג איתו, חי בתוך, כברור, לא כבורא. הבן אדם הזה פתאום מרגיש שהוא נברא בעולמו של בורא עולם, ולא שיש בורא עולם בעולמי שלי. הכל השתנה לו, זה אדם אחר. לאדם אחר, מגיע. הרי בורא עולם רוצה הרי לתת. עם איזושהי סיבה אין לי, כנראה שלא מגיע או וגם, שזה לא טוב לי, כי אני עם הטוב רק בועט בבורא עולם. אבל אם אני משתנה, אז כל התמונה משתנה. אופ, התפילה גם הועילה. אבל לא כי ביקשתי, אלא כי פגשתי. נפגשתי, אני מדבר עם בורא עולם. זה מבט אחר על כל החיים. זה אהבות תקנו תפילה, זה לא תפילה של שעת הדחק. כמו שגויים מתפללים, כמו שאנשים שלא עובדי השם מתפללים. תפילה שלנו זה מבט אחר לגמרי. וככה התפילה פותחת, תפילת 18. השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. הרי אם עיקר התפילה זה הבקשה, היינו צריכים להגיד, השם שפתי תפתח ופי יגיד בקשותיך. לא תהילותיך. מה זה תהילתך? תהילתך זה לא נכון. בקשותיך, זה עכשיו התפילה. מי בא לבקש בכלל? מי מדבר על בקשות בכלל? נו, מה לעשות? אנחנו כאלה קטנים, אז אנחנו בבקשות מתרגשים. אז זה עיקר התפילה, כי שם הם מתרגשים, לא מה אפשר לעשות. אבל בעצם הבקשה היא לא כבקשה, אלא שימו לב. אם אני מבקש רפואה מבורא עולם, זה אומר שאופ, הבנתי שהרפואה לא נמצאת אצל הפרופסור, אלא אצל בורא עולם. לא אצל הרופא, אלא אצל הרופא כל בשר. אז בקשת רפאנו היא שבח שאין כדוגמתו. כי אני אומר בעצם, אם אני מבקש ממנו, סימן שאני מבין שהרפואה בידיו. שיבחתי את בורא עולם, זה תהילה, זה לא בקשה. אם אני מבין שמפתח פרנסה לא בבורסה, מפתח פרנסה נמצא בברך עלינו. שם המפתח פרנסה, אצל בורא עולם זה נמצא. זה לא בקשה, זה שבח. כי אני אומר, מפתח פרנסה זה אצלך, לא בורסה, שמורסה, הכל השטויות. בעולם החריצות, שקר, הגזירה האמת, בעולם הכל אצלך. אז גם ברך עלינו זה גם תהילה. לכן על זה הסדר, כל הדברים. כל הבקשות הן חתיכת תהילה אחת גדולה, וזה עניין התפילה. התפילה היא המפגש והתפיסת עולם שמשתנה לגמרי. זה תפילה. אבות תקנו תפילה. אם אנחנו ניגשים לתפילה במבט כזה, אתם מבינים לבד, שהחיים שלנו משתנים. אז כל חוויה של תפילה, וגם בן אדם, כן, אם אדם מתעורר יהיו לרצון עם ריפי. הוא התפלל, הוא הניח תפילים, אמר כל פסוקי דזמרה, אמר גם קורבנות אפילו, אתם יודעים מה? אמר הכל, הכל. אבל פר, ביהיו לרצון, רגע לפני עושה שלום, הוא מתעורר. וואי, אני עם תפילים, לא שמתי לב. מתעורר. לא נורא, לא מאוחר. אז בעושה שלום, בורא עולם, לא הספקנו לדבר הרבה היום, אבל לפחות בוא ניפרד, אתה הבורא, עושה שלום ויעשה שלום עלינו. הכל. אתם יודעים מה זה שנייה אחת של דקה, שניית איכות? אם מישהו היה מסדר, כן? אתם יודעים מה, יש שם הרבה אנשי הייטק, צעירים, כל מיני סטארט-אפיסטים. אני זוכר שפעם הייתי באש התורה. היה פעם חברה על הבינלאומית, אני לא יודע אם עדיין קיימת. קראו לזה AOL. אלא זה עוד קיים. אבל אז זה היה הדבר. והם עשו כזה כנס של הייטק גדול בארץ, והם הביאו את המנכ״ל של AOL, והם פנו לחברות, מי רוצה להיפגש איתו? עכשיו זה מדוד על דקות, פגישה איתו להציג סטארט-אפ. דקות. שתי דקות איכות עם מנכ״ל AOL, רק להציג, אפילו דף עמדה, להראות לו מי אלי שיתרשם מהפרצוף, אולי הוא יסתכל רק במלון, יהיה לו זמן להסתכל מה שכתבתי לו, אולי. מה זה אנשים? כמה הם מכינים את עצמם? כמה זה? זה לפגישה עם מנכ״ל AOL. אני יש פגישה עם בורא עולם. זה משהו אדיר, זה משנה מצב. גישה של, זו גישה בריאה של תפילה. השם שפתי תפתח, השם תעזור לי, שימו לב, אפילו, אנחנו מבקשים אפילו תעזור לי לפתוח את הפה לעמוד מולך. כי הכל אתה.
אין אפילו פה שמדבר אליך. הכל אתה. השם שפתיי תפתח. הכל אתה, הכל אתה. אני כלום. כשאדם ניגש ככה לתפילה, אז הוא בעצם, בלי שהוא שם לב, הוא משתנה. עוד תפילה, עוד תפילה, עוד תפילה. האדם הזה בפרק זמן לא ארוך. הוא לא יודע אם הוא יהיה מודע לזה. הוא הופך להיות לבריאה אחרת. הוא הופך להיות לאבות תקנו תפילה. הוא מתחבר למפלגה הקדושה של אברהם, יצחק ויעקב. אבות תקנו תפילה. תפילות כנגד קורבנות. זה שלמות אחרת. הוא חי בעולם, הוא חי בספירה אחרת. הוא אותו דבר, אבל שונה לגמרי.